ונקנה שבתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם. המוציא אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים, אני השם. כותב רש"י, המוציא אתכם על מנת כן. מה כתוב כאן? שיציאת מצרים הייתה בשביל קידוש שם שמיים. נקדש בתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם, המוציא אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוקים. מצרים הייתה כאילו שם שמיים לעיני בני ישראל ולעיני כל העולם כולו. נאמר לפרעה, ואולם בעבור זאת העמדתיך, כשהוא היה יכול לחסל אותו במכה הראשונה. ואולם בעבור זאת סליחה, בעבור אורותך את כוחי, ולמען תספר שמי בכל הארץ. בקריאת ים סוף נאמר, והיא כבדה בפרעה וכל חילו, וידעו מצרים כי אני השם. איזה מצרים ידעו? כותב היבשים הנתבעים. ידעו ברגע האחרון של החיים שלהם, שהקדוש ברוך הוא פעל הכל. שהם חיו בטעות, שהם חשבו שכוחם ועוצם ידם, חשבו שהם יוכלו לגבור על הקדוש ברוך הוא, ונכשלו. קידוש שם שמיים לעיני המצרים, קידוש שם שמיים לעיני עם ישראל, ומטלה על עם ישראל להמשיך לספר את קידוש שם שמיים הזה. למען תספר בו זה מנחה ובין מנחה, את אשר התעללתי במצרים, ואת אותה אשר שמתי בה, וידעתם כי אני השם. זו מוטלת עלינו, לשמר את יציאת מצרים לכל הדורות, לשמר אותנו בעצמנו, בכל רגע. למען תספר בו זה מנחה ובין מנחה, למען תזכור את יום הזה, ימי חייך הימים, כל ימי חייה לילות, וכאילו של שבת, מצווה מדאורייתא, להזכיר את יציאת מצרים. כל המועדים זכר ליציאת מצרים. האדם צריך לחיות עם יציאת מצרים. מכיוון שיציאת מצרים הייתה כאילו של מצרים, ומכיוון שהעולם נברא בשביל כאילו של מצרים, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברור אלא לכבודו. לכן אנחנו נצטווינו בקידוש שם שמיים, כי בעבור הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. אני השם אלוק מקדישכם המוציא אתכם מארץ מצרים, כותב רש"י, על מנת כן. מעשר ברכות, דף י"ב. יש לנו למעשה שתי מצרים, לזכירת יציאת מצרים. יש לנו מצוות סיפור יציאת מצרים בליל הסדר, ומצוות זכירת יציאת מצרים בכל יום ויום, למען תזכור את יום הזכר מארץ מצרים, ימי חייך, ימי חייך הימים, ימי חייך הלילות. אלו שתי מצוות נפרדות, חלוקות בזמן שלהם, חלוקות באופן שלהם, זה בסיפור, זה בהסתרה. שואל אצלך, למה הרמב״ם לא מנע את יציאת מצרים כמצוות עשה? למה רק סיפור יציאת מצרים מנע כמצוות עשה, ולא זכירת יציאת מצרים? אצלך לא מתרץ, קודם הוא קורא את זה בתור שאלה, אחר כך הוא כותב שהוא התבונן בזה, וזו לא שאלה. למה זו לא שאלה? כותב אצלך שיש הבדל בין המצווה, בין ניסוח המצווה של סיפור יציאת מצרים
לבין ניסוח המצווה של זכירת יציאת מצרים. במצרים כתוב זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים בית עבדים. בזכירת יציאת מצרים שבכל יום כתוב למען תזכור אותו מזכרן לארץ מצרים כל ימי חייך. אומר הצלח שזכור זו מצוות עשה, כך מנה אותה הרמב״ם. למען תזכור זה לא ממש מצוות עשה, זה המלצה, זה רצון של הקדוש ברוך הוא. לא מנה אותה כמצווה. מה למעשה כתוב כאן? מפרש האור שמח, הוא לא כותב את זה לדברי הצלח, הוא כותב את זה בתיאור בתור את עצמו, אבל הוא כותב שהדבר אחד מחודש, שהוא היסס אם לכתוב אותו, אבל הוא כותב, זו האמת, הוא כותב. הוא כותב שיש מצוות שהקדוש ברוך הוא רצה שנעשה, וציווה עליהם. הקדוש ברוך הוא אותנו עליהם. למשל, כותב האור שמח, שביתת השבת היא מצווה עלינו. שביתת יום טוב מצווה עלינו. שביתת חול המועד זה לא ממש מצוות עשה. אבל זה חכמים מבינים, זה לרצון הקדוש ברוך הוא. מי שמחלל את המועדות, כותב רש"י, שעושה מלאכה בחולו של מועד, אין לו חלק לעולם הבא. אבל ככלות הכל מצוות עשה זה לא. כך הוא כותב שזכירת יציאת מצרים שבכל יום, לחיות את יציאת מצרים, זה לרצון הקדוש ברוך הוא, הוא לא ציווה לנו את זה במצוות עשה. הוא כותב, אמרתי, זה דבר מחודש. למעשה, זה כתוב כבר, לא באופן ספציפי, לא על העניין הזה, הרעיון כתוב בספרו של רבי אברהם, אחי הגר"א, בשם אחיו, בשם הגאון מווילנה, בתחילת ספר מעלות התורה. הוא כותב כך, חז"ל אומרים שיש תרי"ג מצוות, ומונה המצוות, אפשר לומר, התלבטו. מה נמנע בתור מצוות עשה, מה לא נמנע בתור מצוות עשה. לרמב"ם יש כמה וכמה גדרים, יש מניינים שונים של המצוות. כותב רבי אברהם בשם אחיו, שלא שייך לומר שבתורה יש רק תרי"ג מצוות. כיוון שמבראשית עד פרשת בו, זה בסך הכל שלוש מצוות. יש הרבה פרשיות, הוא כותב, שאין בהם אף מצווה. מוכרחים לומר שכל פסוק בתורה למעשה, כל הוראה שעומדת מהתורה, כל דבר שאתה יכול ללמוד זה מצוות עשה. רק התורה לא ציוותה אותה בפירוש. למשל, הגמרא אומרת במסכת ברכות, מסכת עירובין, שמנוח אבי שמשון עם הארץ היה. למה? שכתוב הילך מנוח אחרי אשתו, זו לא דרך ראויה לתמיד חכם. אומרת הגמרא, לא זו לבד שהוא היה עם הארץ, הוא גם לא למד בחדר, בעיריו לא קשנה. למה? כי אם הוא היה לומד בחדר, הוא היה מגיע לפסוק. שנאמר שרבקה ונערותיה הלכו אחרי האיש. אז היה משיג מכאן שהדרך הראויה היא ללכת אחרי האיש, לא שהאיש ילך אחרי האישה. שואל השר מסלבודקה, מה הראיה שהוא לא למד בחדר? אנחנו למדנו בחדר. מי מאיתנו הסיק את זה מהפסוק הזה? חוזרים עליו כל שנה בקריאת התורה. מי עמד על הפסוק הזה, שכאן נאמר שהראוי שהאיש ילך בראשונה אחרי ארי ולא אחרי אישה, אומרת הגמרא. רואים מכאן, אומר השר מסבודקה, איך שלמדו פעם בחדר. לא היו עוזבים פסוק בלי לשאול מה יוצא לנו ממנו.
איזו הוראה התורה דורשת מאיתנו לקיים. ממילא, אם התורה אומרת, למען תזכור את המצרים מארץ מצרים כל ימי חייך, אז זו הוראה שראוי לזכור את המצרים מארץ מצרים, בלי שזו תהיה מצוות עשה. לא שייך למניין תרי"ג, שייך לרצון הקדוש ברוך הוא. בספר אור הרבה, בעוד מקומות, יש תשובה אחרת לשאלה הזאת, תשובה יפה. התורה רוצה שנזכור את יציאת מצרים, לא רק שאומר אותה. למען תזכור את יציאת מצרים כל ימי חייך. אני מבקש להזכיר בתפארת ישראל על המשניות. הוא שואל, למה נאמר למזכירים יציאת מצרים בלילות? למה זה נאמר בלשון מזכירים? למה זה לא נאמר בלשון אומרים יציאת מצרים? אומר תפארת ישראל שאדם שיגיד את יציאת מצרים, ולא יחשוב עליה, לא ייזכר בה, לא יצא ידי חובה. מזכירים יציאת מצרים, זה צריך לזכור באמת את יציאת מצרים. קשה לומר שמי שאומר את הפסוק הזה, חי יציאת מצרים. מה עשתה התורה? ציוותה להקדיש את כל הסדר לסיפור יציאת מצרים. להרחיב בו כל המרבה לספר יציאת מצרים, הרי זה משובח, אוי ותרחיב בדברים, זה יחקק בך. ואז די יהיה, אם תזכיר את יציאת מצרים כל יום, תיזכר למעשה בסיפור ליל הסדר, ותחיה את יציאת מצרים. אז ממילא, אי אפשר להזכיר את זכירת יציאת מצרים כמצוות עשה נפרדת, כי היא רק נספח לסיפור יציאת מצרים שבליל הסדר. מה נדרש מאיתנו? בלמען תזכור את יום מצאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. האמת היא שזה לא רק לזכור בבוקר ובערב. רוצים שהוא ידע לזכור בבוקר ובערב, לזכור את זה באמת כל הזמן. מה נדרש מאיתנו? אני מבקש להזכיר כמה פרטים שיציאת מצרים מחייבת אותנו. כותב רבינו יוינה בשערי תשובה. אני מבקש להזכיר שרבי עקיבא איגר אמר שמכל ספרי המוסר הוא פוחד מרבינו יוינה. כי שערי תשובה זה ספר הלכה, לא רק ספר מוסר. בייחוד החלק ההלכתי שבו, החלק השלישי, ספר שערי תשובה זה שצריכים לעשות תשובה, בחלק השלישי הוא כותב על מה לעשות תשובה. זה החלק ההלכתי של רבינו יוינה, ושם בחלק ג' אות למד א', הוא כותב כך. כי תאמר בלבבך, מצטט פסוק בספר דברים, כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל להורישם, לא תירא מהם. זה לאו מדאורייתא, לאו נוסף, כי תצא למלחמה לא יבאך. ראית סוס ורכב עם רב ממה, לא תירא מהם. כותב רבנו יוינה, הוזהרנו בזה, שאם יראה אדם כי צרה קרובה. רבנו יוינה מרחיב את הלב הזה, לא רק למלחמה, לא רק לאויב, לכל צרה שהיא. אם יראה אדם כי צרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו. ויבטח עליה, לא לפחוד משום דבר בעולם, כעניין שנאמר, אך קרוב ליראה וישעו. תדע לך שהגאולה קרובה. לכן כתוב, מי את תראי מאנוש ימות. טוב, רבנו יונה כותב את הדברים בכללות, אני מבקש לעיין בפסוק עצמו. מה כתוב בפסוק? הפסוק במילואו. כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איכל אוכל להורישם, לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה לכל מצרים. המסעות הגדולות אשר ראו עיניך,
באותות והמופתים, ויד החזקה והתורה הנטויה, אשר הוציא השם אלוקיך. כן יעשה השם אלוקיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. גם הפסוק השני שהוא מביא, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית עשות דברם רע ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך, המלכה מארץ מצרים. כלומר, כל אדם צריך לחיות את יציאת מצרים, וכשהוא יראה שצרה קרובה חלילה, יזכר יציאת מצרים, ולא יפחד. רבותינו אומרים שזה העניין של מצוות סמיכת גאולה לתפילה. הורו לנו בבוקר להתחיל את ה-18 מתוך ברכת הגאולה. להסמיר גאולה לתפילה, כל מי שמסמיר גאולה לתפילה לא נזרק באותו היום. למה? כולנו מתפללים, מבקשים על כל דבר טוב. קשה לומר שאנחנו חושבים שנושענו. לאדם יחולה בבית, מתפלל תפילת 18, מבקש רפואינו השם ונרפא, הושענו ונבשע, ברוך אתה השם רופא חולה עמו ישראל. יפה. אחרי שהוא מרים פלאפון הביתה לשאול אם החולה יתרפא, אם הגיע ישועה, אם הגיע איזה בשורה מבית החולים, למה לא? הרי הוא יתפלל, יודע שקדוש ברוך הוא יכול הכל. למה הוא לא חושב שהוא פעל? לא בגלל שהוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא לא מאמין בעצמו, לא מאמין שיש לו כוח לפעול בתפילה שלו, שהחולה יתרפא, שהחולה יתרפא, שהפרנסה תבוא, שתהיה לו דעת. לכן, אומרנו חז"ל, להזכיר לעצמנו את גאולת מצרים. במצרים היו הרי במצב גרוע יותר, היו אמורים להאמין בעצם הרבה פחות. הזמן עוד לא הגיע, והיה להם זמן קצוב. הם היו בערך במחצית הזמן. עובדי עבודה זרה, שקועים במתי שערי תומה, איך הם נושעו? וינחו בני ישראל מן עבודה, ויזעקו, וטל שבתה אל אלוקים מן העבודה. ביקשו וקיבלו. אז אם הם נושאו, אנחנו על אחת כמה וכמה. אתה לא יודע אם אתה רק בחצי הזמן, או הזמן הגיע להיגאל. אתה לא עובד עבודה זרה, ברוך השם, אתה גם לא שוקע במתת שערי תומה. למה שלא תיבשע? ולא רק להיבשע מצרה. רבינו יונה כותב, שיראה שהצרה קרובה. אלא לקבל הכל. יש פסוק בתהילים, אנוכי השם אלוקיך מלכה מארץ מצרים, הרחב פיך ועמלאו. כותב רש"י, הרחב פיך לשאול ממני כל תאוות לבך. מה שאדם רוצה שיבקש. אתה צריך פנטאוס לבקש? צריך מכונית לבקש? כל תאוות לבך. ועמלאו, ככל אשר תשאל עמלא. כך כותב רש"י. למה? כי אנוכי השם אלוקיך מלכה מארץ מצרים. הרי במצרים נפדית, וברכוש גדול, למה שלא תצא פה ברכוש גדול? אם תחיה עם יציאת מצרים. מה שהיה שם, ומה שיש כאן, למעשה אלו פסוקים, בספר תהילים. והדברים קשים. אני מקריא פסוקים בספר תהילים. נגד אבותם עשה פלא, בארץ מצרים שדה צוען. בקע ים ויעבירם, ויצב מים כמו נד. הייתה יציאת מצרים, הייתה קריאת ים סוף. וינחם בענן יומם וכל הלילה באור אש.
יבקע צורים במדבר, וישק כתאומות רבה. ויוצא נוזים מסלע, ויורד כנהרות מים. מה חסר? ויוסיף עוד לחתו לו, להמרות עליון בציה. וינסו כל בבבם לשאול אוכל במשם, וידברו באלוקים. אמרו, היוכל כל לערוך שולחם במדבר? אם גם לחם יוכל תת. מה קרה כאן? לכן שמע השם ויתעבר, ויש נזקה ביעקב, גם אף עלה בישראל. כותב במשה פיינשטיין, לא שהם לא האמינו. היה להם חיסרון במה שנקרא תת הצורה. פירושו של דבר, הם לא הסתקו את העיקרון. מה הם ראו? מה שהם לא ראו, אולי לא. אז הם ראו שקושו ככל עושה אותם במצרים, בכוח גדול ביד חזקה. זה תן רחוש גדול. לקרוא עליהם את הים. לתת להם מים במדבר. לחם הוא גם יכול לתת. אם מים הוא יכול להוציא, לחם הוא לא יוכל לתת. חסר להם בהפשטת הצורה. וזה האמת היא גם מה שחסר לנו. אנחנו יודעים שקדוש ברוך הוא עושה הכל. ויש לנו להיות לא בטוחים שיכול לתת לנו את המשאלות הקטנות שלנו. טוב, אז נסכם. יציאת מצרים, למדנו ממנה שהכל ביד השם, וזה עצמו קידוש שם שמיים. לדעת את זה ולפרסם את זה, וזה הוציא אותנו כל שעות ממצרים, כדי שנחיה את זה, וברגע שאנחנו חיים את זה, אנחנו מקיימים את יציאת מצרים, את זכירת יציאת מצרים, את המטרה של יציאת מצרים. על מנת כן הוצאתי לך. נוסיף ונאמר. סיפרנו כבר, אנחנו משתמשים בזה בשביל השיחה הזו. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, דף עמ"ד, על הפסוק, אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. מקרא אחד יוצא לשתי משמעויות. אני יכול ללמוד מדבר אחד כמה וכמה דברים. לגבי מה הדברים אמורים. אמרנו עד עכשיו שיציאת מצרים הייתה בשביל קידוש שם שמיים. וזה נכון. סיפרנו שרבי רוחם ממיר פגש את המשגיח, את רבי חזקאל לוינשטיין למרגלות הישיבה, ושאל אותו תכלס, מה לומדים מיציאת מצרים? אמר לו אמונה. רבי רוחם צעק, לא, מיציאת מצרים לומדים עבדות. עד כדי כך, שהוא כותב בספרו, שמי שחושב שמציאת מצרים אמונה, אין לו חלק באלוקות. יש לו ראיה. אם רק למדנו אמונה ביציאת מצרים, למה חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים? אני יודע שקדוש ברוך הוא רוצה אותו ממצרים, אני למד אמונה. הוא יצא ממצרים, זה מחייב אותו. מה מחייב אותו? להיות לעבד השם. וזה למעשה מה שכתוב כאן בפסוק. לא תחללו את שם קודשי, במקדש בתוך בני ישראל, אני השם המוציא אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים, להיות לכם לאלוקים, שתהיו עבדי. מה זה אבל שייך ללא תחללו את שם קודשי, במקדש בתוך בני ישראל? מקובל בידינו שיש
שלושה ערוצים שהם כל הטוב שיכול אדם לזכות להם בעולם. חוכמה, גבורה ואושר. זה כתוב למעשה בספר ירמיהו. ויתהלל החכם בחוכמתו, ויתהלל הגיבור בגבורתו, ויתהלל עשיר באושרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידע אותי נעור השם. כותב הגאון מווילנה, בזאת הוא יתהלל בחוכמה ובגבורה ובאושר, אם הם משמשים לכבוד שמיים. כותב המצרך הכהן מלובלין, שמצרים התייחדה בחוכמה, בגבורה ובאושר. בחוכמה, כתוב במפורש, ותרב חוכמת שלמה מכל חוכמת מצרים ומכל חוכמה בני קדם. הייתה שם חוכמה עצומה, כל החוכמה של העולם העתיק התנקזה למצרים. באושר, אומרת הגמרא, מסרב זכין, לפקופיות ח', שכל עושר העולם מתנקז למצרים. בגבורה, חוץ מזה שכתוב שעבד לא יכול היה לתת במצרים, הייתה להם ממשלה על כל העבדים שבמצרים, מצרים הייתה מקור הסוסים, והסוס היה מכונת המלחמה של העולם העתיק. ואז יצא מרכבה במצרים ב-60 שקל. המלך נאסר לשוב למצרים כדי שלא ישוב את המצרים, הוא נאסר להרבות סוסים ולא ישוב את המצרים למען הרבות סוס. מצרים התייחדה ברחמה ובגבורה ובאושר. כנגד, אומר מצד הוקרי מלובלין, כנגד ארץ ישראל שגם היא התייחדה ברחמה ובגבורה ובאושר. אין חוכמה כחוכמת ארץ ישראל, אין תורה כתורת ארץ ישראל, אווירת ארץ ישראל מחכים. בגבורה, ארץ מגדלת גיבורים, הנפילים שהיו בארץ הם מפסולת הגבורה של ארץ ישראל, כך הוא כותב. ובאושר, ארץ לא תחסר כל בה. ההבדל במצרים לבין ארץ ישראל, במצרים ייחסו הכל לעצמם. פרו אמר לי יאורי ואני עשיתיני. הפסוק מגדיר את ההבדל בין ארץ ישראל ובין מצרים, שארץ ישראל היא לא כמצרים שהנילוס עולה ומשקה, אלא ארץ ישראל למטר השמיים תשתה מים, ארץ אשר השם אלוקינו אשר אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה. כלומר, בארץ ישראל צריכים לשאת עיניים לשמיים, והקדוש ברוך הוא ייתן את המטר בעיתו. במצרים סמכו על עצמם. אנחנו מחליטים מתי נשקה את השדה, יש לנו את הנילוס שעולה ומשקה. הכל שלנו. על פרעה נאמר אשר אמר לי יאורי ואני עשיתיני. את הכל הוא ייסחץ לעצמו. הפסוק, יש מדרש, מה בין צדיק לרשע? המדרש אומר שהצדיקים אלוקיהם מתקיים עליהם, הרשעים הם מתקיימים על אלוהים. שנאמר, יעקב אבינו חלם והנה השם ניצב עליו, אלוקיהם מתקיים עליהם, פרעה חולם והנה עומד על היאור, היאור היה האלוה של מצרים, פרעה עומד עליו. אומר רבי ירוחם ממאיר, זה לא דווקא הבדל בין פרעה ויעקב אבינו. יכול להיות הבדל בין שני צדיקים בעינינו. שניהם מקיימים מצוות, שניהם מניחים תפילין, שניהם שומרים שבת, שניהם הכל. אבל אחד, אלוקיו מתקיים עליו. הוא הפלטפורמה של הקדוש ברוך הוא. הצדיקים הם המרכבה. והשני, הוא מתקיים על אלוקיו. הוא עובד את הקדוש ברוך הוא כדי שהקדוש ברוך הוא ייתן לו הכל, ייתן לו פרנסה, ייתן לו בריאות. אז את עצמו הרי הוא עובד.
רבי שרה הכהן מלובלין אומר שלכן המצרים עבדו לעשה, ועם ישראל נמשל לציו של הקדוש ברוך הוא. פזורה ישראל. למה? השה נותנת לבעלה את הכל. נותנת לו חלה, נותנת לו גיזה, נותנת לו בסוף את הבשר, נותנת לו את הכל. והולכת אחריו לכל איפה שהיא הוליך אותה. מוסרת לעצמו את עצמה ב-100%. המצרים עבדו את השה לומר שהעבודה הזרה שלהם עובדת את אותם. עם ישראל ברצונו של הקדוש ברוך הוא, הוא נותן את עצמו לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יחליט מה הוא יעשה, הקדוש ברוך הוא יחליט איך הוא יעשה. זה למעשה עניין הכשפים במצרים. למה נקרא שמם כשפים? שמכחישים כוח במעלה של מעלה. מתערבים בדברים העליונים, והם מחליטים איך ינהגו למעלה. והאמת היא שזה לא דווקא כשפים. יש פסוק, כששאול לא שמע בקול השם, השאיר את הבקר לזבוח להשם. אומר לו שמואל, הלוחתת קסם מרי ואבן וטרפים הפצר. מה כתוב כאן? מה החטאת שבקסם? למה הקדוש ברוך הוא אסר את הכשפים? בגלל המרי שבהם. האדם אומר שהוא יקבע לקדוש לפעול. אותו דבר, אבן כשפים הפצר. אם אדם מפציר בקדוש ברוך הוא שיעשה את מה שהוא רוצה, יש לזה משום כשפים. אם הוא מכריח את הקדוש ברוך הוא לעשות. כתוב שהייתה הקפדה הרבה שאמר לקדוש ברוך הוא, בעינינו ראינו, ואוזנינו שמענו, בעינינו לא ראינו. עם דברי רבי לייב, הבן של החפץ חיים, נעשה פעם ברכבת עם חסידים, שמעו שהבן של החפץ חיים נוסע איתם, נאור הסקרנות שלהם, תספר משהו מאבא שלך, הוא לא רוצה לספר. החליטו שכל אחד יספר משהו מהרבא שלו. חסיד אלכסנדר, חסיד גור, חסיד בובוב, כל אחד סיפר משהו מהרבא שלו. בסוף הגיעו אליו, זה כבר צריך לספר או לא? אז הוא אומר כך, אני שומע מכולכם איך צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אבא שלי נוהג הפוך, הקדוש ברוך הוא גוזר והוא מקיים. וזה לא שלא היה פה צדיק גוזר, אבל קודם כל בראש ובראשונה הקדוש ברוך הוא גוזר. לכן, אם יצאתם במצרים, לא תחללו את שם קודשי. כי הקדוש ברוך הוא במרכז. חילול השם, כתוב בספר נפש החיים, זה להוציא את הקדוש ברוך הוא מהסיפור. אני מסתדר בלי הקדוש ברוך הוא. עושה את המקום לחלל מהקדוש ברוך הוא. חילול השם. ולשים את הקדוש ברוך הוא במרכז, ולחיות עם הקדוש ברוך הוא. לדעת שאת הכל הקדוש ברוך הוא עושה, זה קידוש שם שמיים. לכן מתבאר לנו, למה הרמב״ם לא מנע את מצעת, זכירת יציאת מצרים כמצעת עשה. האמת היא שהוא כן מנע אותה, אבל לא כמצעת עשה נפרדת, אלא מנע אותה במצעת קריאת שמה, בתוך השלוש פרשיות של קריאת שמה, שלוש הפרשיות האלו, אין קריאת שמה. למה הוא לקח את המצווה של זכירת יציאת מצרים, שם אותה בקריאת שמה? כי זכירת יציאת מצרים אומר, לחיות עם הקדוש ברוך הוא. אומרת עבדות. אבינת כן הוצאתיכם, להיות לכם לאלוקים. עבדות זו קריאת שמה. אז כמו שהרמב"ם לא מנע, בתור מצווה מיוחדת, את זכירת מעשה מרים. כי הוא מנע כבר, ישמר בנגע הצרת. זה רק מביא לכך שאני אשמר בצרת, זה לא מצוות עשה נפרדת. לכן הוא לא מנע את זכירת יציאת מצרים כמצוות עשה נפרדת, כי זו שאמורה להביא אותנו לכלל קבלת עול מלכות שמיים בקריאת שמע. טוב,
פטור בלא כלום אי אפשר. מה היחס שלנו למדינה? בהספקה של השיחה הזו. אני מבקש לספר, בספר בניין שלמה, מסופר שהמחבר, הרב של טורקה, הלך עם הרבה שלו, רב שלמה מסדיגורה. הלכו ביער, דיברו בדברי תורה, פתאום הדרך שלהם נחסמה, בעת שהיה מונח לרוחב הדרך, חסם את ההמשך של הדרך. טוב, צריכים לחזור. הניח הרבי מסדיגורה את הרגל של גזע העץ, ושאל את הרב של טורקה, המחבר, גזע העץ הזה, מה הוא, חיובי או שלילי? הוא לא ענה. אמר הרבי מסדיגורה, תלוי, אם ימצא אותו גוי, יעשה ממנו צלב עבור הכנסייה, אז הוא יהיה שלילי. אם ימצא אותו יהודי, יעשה ממנו עץ חיים לסדר תורה, הוא יהיה חיובי. גזע העץ הזה בפני עצמו הוא ניטרלי, תלוי מה אתה עושה ממנו. אם תעשה ממנו ארון, לא יהיה חיובי ולא שלילי. המדינה. המדינה היא כלי. תלוי מה אתה עושה ממנה. תלוי מה היא עושה מעצמה. האם יש פה בבחינת וישב שלמה על כיסא השם למלך? שלמה המלך משריש את מלכות הקדוש ברוך הוא בארץ והוא רק מייצג אותו? או שיש פה בישב מבן גוריון על נתניהו, הם יושבים על הכיסא של עצמם, יושבים על הכיסא של עצמם, מנחילים בעצמם, כוחי ועוצם ידי, אז מה הם עושים פה? עושים פה את ארץ ישראל למצרים, לי יורי ואני עשיתיני, זו לא ארץ ישראל, זה לא למטר השמיים תשתי מים, זה לא ארץ אשר השם עיני השם לוקח הבא. אני מבקש להזכיר, יש לנו מצוות השתדלות. היוונים שלטו בעם ישראל עד שהחשמונאים יצאו למלחמה. אבל איך הם יצאו למלחמה? ערב לפני המלחמה לקח אותם יהודה מכבי למצפה מול ירושלים ליום של תענית, ליום של תפילה. אחר כך הם יצאו למלחמה. אז הם יצאו למלחמה בכוח השם, המוטו שלהם היה, מי כמוך באלים השם. וכך הם ניצחו. אבל מי שהולך למלחמה בכוחו ועוצם ידו, זה 600, זה 600 רכב בחור של פרו, זה כוחי ועוצם ידי. ואם זה כוחי ועוצם ידי, אין לזה קיום, חלילה. כל השאלה עם הקדוש ברוך הוא המרכז, או אנחנו המרכז. והאמת היא שאני התבטאתי לא נכון. למה אני אדבר על המדינה, אם כל אחד יכול לדבר על עצמו? הקדוש ברוך הוא במרכז, או הוא במרכז? כשהוא הולך להרוויח כסף, הוא הולך כדי שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הפרנסה, כל מה שהוא עושה זה רק בגלל ההשתדלות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו בה, או שהוא הולך להרוויח בכוחו ועוצם ידו. ייתכן שהוא גם מודה לקדוש ברוך הוא. ועל כך נאמר, וזה פחד לומר, כל המשתף שם שמיים בדבר אחר נעקר מן העולם. השם ירחם. אם הוא אומר, גם אני וגם הקדוש ברוך הוא, תודה, תודה לקדוש ברוך הוא ותודה לעסק. נעקר מן העולם. הקדוש ברוך הוא לא סובל את זה. צריך שהקדוש ברוך הוא יהיה במרכז, והקדוש ברוך הוא יהיה לבדו, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. תודה.